שלום לכם, אם כן, אנחנו עדיין ברחוב הישראלי, מביאים עליכם את הקולות ואת המראות, והפעם יצאנו לברר מהו הרגע הגדול של העונה הזו, מלבד כמובן הרגע הזה, שלא נחשב חלק מהעונה, ולכן יצאנו לרחוב. ישראל... כן, אני... ומגי. ישראל ומגי. ומגי, בומף. ומגי. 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 ישראל ומגי. אני אומר, זה כמו מרקו ואימא שלו, שהמגי בחוץ וישראל רוצה את האימא שלו, אז זה ככה... זאת אומרת, מגי בבחינת אנה רוסי, אימא של מרקו. כן, היא רוצה אותו שיבוא... רוצה אותו. מי הוא הקופיפו במטאפורה הזו? קופיפו זה... לא חשוב שמות. לא יודע. אבל קופיפו. קופיפו, כן. מגי וישראל, אתם עדיין נסערים ממה שהיה שם. נכון. כן. ברור, התנהגות לא יפה. מדוע? יש לה חבר, ו... גם לך יש חבר. לא בגדתי בו. לא בגדת בו, הנה הוא כאן. נכון. אבל פה ושם, גבירתי... לא, גבירתי. קצת. אני לא מגי. לא מגי, אבל... מג קטן. לא. ואולי עופר שכטר. עופר שכטר הוא מה? יש לו קצת שיער, אז יכול להיות שהוא קצת הקופיקו. לעופר יש שיער, מה שעובר אותו לקופיקו, עופר שכטר. כן. אז זה ממש המחזה של הלב ומרקו, אנה רוסי. אתה יודע, אולי הם יתחתנו בסוף. מהו הרגע הגדול של העונה? הגמר. הגמר. שעוד לא היה. זאת אומרת, הרגע הגדול עדיין לא היה. לא היה. מהו הרגע הגדול של העונה? אביבית נכנסת. ואז יוצאת. של העונה הזאת, אביבית נכנסת. ומריה, וגם מריה. ואליאב. אני מודה לך. האינפורמציה המקוטעת הזאת. רגעי השיא נוטים להיות בגמר. תהיה הפתעה מחר, כמו שאמרתי, ישראל זה אובייס, מירב תיתן לו בראש, וככה זה ייגמר. זה מה שאתה צופה שיקרה. אמת. אז אנחנו רוצים להפתיע אותך. ו? אנחנו נראה לך קטע מהגמר מחר, ואתה תגיד מה דעתך. בבקשה, נשתול אותו בעריכה, תתנהג כאילו. יש! עשיתי מלא כסף! אמרתי לך שהיא תנצח. אין צורך לצעוק כל כך, אבל אני מודה לך. זהו, חברים, עד כאן מהרחוב הישראלי. בינתיים, שובו אלינו בהמשך. בחזרה, עליכם שם, באולפן.